צריך שזה כאן. ואז זה יראה שמפה הוא משתגר לשם. באמת. אונטי, עשיתי עריכה כזאת שזה מראה שמפה הוא משתגר לשם. תראה, די. עשיתי עריכה כזאת, אתה תראה עוד. מה אתה מצלם? צילמת? אני מצלמת כל הסרטון, כל מי שעובר. צילמת אותי? אונטי, הוא מגיע? עוד מעט נגמר לי הזמן לסרטון. הוא יגיד לך למחוק. די. יאללה ריזו! דובדה!